בוקר טוב, רוני משחקת באוניברסיטה החדשה שלה. פחות משחקת כרגע, יותר שוכבת, עושה טאמי טיים. אחרי שהיינו הרבה זמן על הגב, אנחנו קצת נחים על הבטן. ונראה שזה מאוד מרגיע את רוני. לבינתיים לפחות. תכף ננסה להעביר את הראש לצד השני. כיף מאוד על הבטן. היא חצי סיבוב כבר. איזה יופי שאת מחזיקה את הראש, כל הכבוד. היי, כל הכבוד מאמי. ונלך לצד השני. יש פה נוף אחר לגמרי. ליד החלון שלנו יש המון דברים לראות, גם באוניברסיטה וגם בחוץ. נגיד ביי ביי. ביי ביי.